רובנו כבני אדם, כשאנחנו מנסים לשנות איזשהו משהו בחיים, הדבר הראשון שאנחנו מחפשים זה אסטרטגיה, משהו לשנות. אז אתה רוצה לשנות את הגוף שלך, תן לי את התפריט לידור, תן לי את התוכנית אימונים ויאללה, בוא נצא לדרך. חזוב אותי עם זיוני שכל יותר מדי. אבל מאוד מאוד חשוב שתבין שכשאתה מנסה לשנות משהו, 80% מההצלחה שלך מגיעה מהפסיכולוגיה שלך. הפסיכולוגיה שלך היא בעצם צורת החשיבה שלך, קו המחשבה שלך, כי עד שאתה לא תשנה את קו המחשבה שלך וצורת החשיבה שלך על דברים, אז הדברים לא ישתנו. החיים שלך מעוצבים על ידי קבלת ההחלטות שלך, וזה מתחיל מהחלטות מיניאטוריות, קטנות, שאנחנו מחליטים מרגע לרגע. זה החלטה של, אוקיי, אני הולך לאכול את הדוריטוס הזה. זה החלטה של, אוקיי, אני רואה עכשיו חדשות, אז אני לא אלך לחדר כושר. אז כל ההחלטות הקטנות האלה שקיבלת יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, חודש אחרי חודש, ובמקרים מסוימים שנה אחרי שנה, זה בסופו של דבר מה שמעצב את הגורל שלך. וההחלטות הקטנות האלה שהבן אדם הזה קיבל, לטוב או לרע, בסופו של דבר עיצבו מה שנקרא מסלול. והמסלול הזה עיצב את הגורל שהוא כרגע נמצא בו היום. אז הגיע הזמן לקבל החלטה, להיות אמיתי עם עצמך. כי עד שאתה לא תפסיק עם הבולשיט והשקרים שאתה מספר לעצמך, שום דבר לא ישתנה. ואני אספר לך סיפור אישי מהחיים שלי. כי אני הרבה פעמים, הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד שנים, זיינתי לעצמי בשכל. כן, חשבתי שאם אני אעבור לאמריקה, הכל ישתנה, אבל לא השתנה. הגעתי למצב של תחתית, אוקיי? התחתית שלי מבחינתי היה מצב שהייתי חי על פחות מ-$1,000 בחודש, הייתי ממורמר כל היום, לא מספיק זה, הייתי מסתובב ממקום למקום, לא הייתי ברור עם עצמי לגבי מה אני רוצה, ובגלל זה הייתי מסתובב מבית קפה לבית קפה, מתוסכל על החיים שלי, ממורמר לאיפה הבאתי את עצמי, וכל מה שהייתי צריך לעשות זה פשוט לקבל החלטות אחרות. וההחלטות האלה גרמו לי להחלטות עוד יותר גרועות, עד לנקודות שהייתי הולך ומסתובב בסופרים, ובלי שאנשים שמים לב, אני פתאום לוקח פה איזה חטיף חלבון, אני פתאום גונב פה איזשהו משהו, מתחיל לאכול בסופרים, בשביל שלא ישימו לב, אוקיי? ושיקרתי לעצמי בראש שאוקיי, אם אני אוכל לפחות בפנים, אז זה לא נחשב גניבה, כי אני לא יוצא החוצה וגונב. אבל שיקרתי לעצמי, אוקיי? אבל בסופו של דבר הגעתי לרגע שהייתי חייב להיות כן עם עצמי ואמיתי לגבי איכות החיים שאני חי כרגע. ואם אתה נמצא כרגע במקום שאתה לא אוהב את איך שהחיים שלך נראים בתחום ספציפי, אז הגיע הזמן להגיד לעצמך את האמת. הגיע הזמן להפסיק לשקר, להפסיק להגיד זה לא כזה גרוע, להפסיק להשוות את עצמך לאנשים שנמצאים במצב יותר גרוע, ולהגיד לעצמך את האמת. האמת היא... וברגע שאתה באמת מבין מהי האמת, הגיע הזמן לקבל החלטה. אז מה שאני רוצה שאתה תבין זה שאתה גבר. אתה לא הדמות שפיתחת לעצמך ושמת לעצמך מסכה למשך המון המון שנים והתחלת להתאים את עצמך לסביבה. אני רוצה שאתה תזכור מי אתה במהות שלך. כי יש מה שנקרא אנרגיה גברית, אוקיי? ואנרגיה גברית נמצאת בכל פאקינג גבר שיש לו זין בין שתי הרגליים. והגבר הזה יש לו את האישיות החזקה, שיש בו את הרעב הזה, שברגע שזה משהו מהיר את זה, הוא פתאום מתחיל לעשות. וזה משהו שהוא תמון בך, אוקיי? זה תמון בך. אז מה שאני רוצה שתעשה זה שלא תיתן לו להמשיך לישון כל החיים ושתתחיל להעיר אותו. הדרך היחידה להעיר אותו זה להתמודד עם הפחדים שלך. יגיע רגע בחיים שתגיד מספיק, די, די, כמה אני יכול לסבול? מספיק, די כבר. יש יופי בחיים האלה, וזה מחובתי להתחיל לחפש אחרי היופי, במקום כל הזמן לחפש אחרי מה לא בסדר ואיך אני סובל כל הזמן. העולם מתחלק לשתי אנשים. אנשים שמסתכלים מהצד ואומרים וואו, ואנשים שיוצרים את הוואו. אז אני רוצה שאתה תהיה אדם שיוצר את הוואו, והוואו מתחיל מהוואו שלך קודם כל.